את התחנה האחרונה שלנו בדרך, לפני שנרד את מעלה עין גדי, מעלה הציץ הקדום. כמו שאמרתי, המעלה מנקז שלושה צירים חשובים ביותר, אחד מכיוון תקוע וירושלים בעצם לכיוון עין גדי, אחד מכיוון חברון ועין גדי, ואחד דרך הרוחב שעוברת מיריחו לכיוון שלנו ומגיעה, גם היא מתחברת לכיוון הצירים הללו שיורדים לעין גדי. למעשה מעלה הציץ הוא מעלה הקדום ביותר שלנו, הוא המעלה שרואים בו את הקדימות הזו, רואים צוללות הסיכול בשני צידיו, שני צידי הדרך, רואים את הקירות תמך המרשימים מתקופות, בדרך כלל אומרים זה בתקופה כבר היותר מאוחרת של המעלה, תקופה הרומית, ורואים את החציבות כדי לאפשר מעבר של בעלי חיים יותר גדולים, ואת הסגירה של ערוץ נחל עם אבני גזית ענקיות שפשוט מאפשרות שהדרך לא תיסחף. אנחנו נרד בדרך, עכשיו אנחנו לא נדבר, אנחנו נרד, נפגוש את מעיין עין גדי ומשם אנחנו נסיים את הטיול. למעשה ראינו שיש פה שתי מצודות, אחת יושבת פה למעלה על הדרך והשנייה יושבת פה מולנו בצד הזה, ועוד מעט נרד למערכות המים של המצודה. אנחנו בעיצומו של פסח, ביום שישי שבת אנחנו עמדנו מול סיפור די מפחיד של ניסיון לחצות את הגדר בעזה על ידי, ברצועה כולה, על ידי המון זועם. ואני רוצה להחזיר אותנו 3,000 שנה אחורה למקום הזה ממש, למעלה הציץ, לעין גדי, לסיטואציה דומה לחלוטין, ולהתמודד עם הסיפור שלה בספר דברי הימים ב'. מסופר פה, דברי הימים ב', פרק כ'. מסופר על יהושפט, מלך עם, שהיה עשה טוב בעיני אדוני. ויהי אחרי כן באו בני מואב ובני עמון ועמהם מהעמונים על יהושפט למלחמה. ובכן, דיברנו קודם על מואב, דיברנו על עמון כדי להבין את הכיוון של עמון, רבת עמון קצת יותר צפונה, וכל החברה האלו מגיעים למלחמה. ויבואו ויגידו ליהושפט לאמור, בא עליך עמון רב מעבר לים מארם, והנם בחצצון תמר היא עין גדי. ובכן, מגיעים מהצד השני, חוצים את ים המלח, ייתכן בסירות, ייתכן בדרך כאן מסביב, ומגיעים לחיל גדול מאוד בעין גדי. הם נאספים לכאן, ואז מה קורה? מה עושה יהושפט? ויירא, וואלה, הוא פחד, הוא פחד. זה בערך הסיטואציה שהייתה לעם ישראל ביום שישי. ויתן יהושפט את פניו לדרוש לאדוני, ויקרא צום על כל יהודה. ואז מגיע הסיפור שאני לא אקרא אותו כאן, שבעצם כל יהודה נאספים אל המקדש ומבקשים עזרה. ואפילו מכריזים, הלא אתה אלוהינו הורשת את יושבי הארץ הזו מלפני עמך ישראל, ותתנה לזרע אברהם אוהבך לעולם. יש פה אמירה רצינית, הארץ הזו מובטחת לנו לעולם. ואני מדלג עוד, ואז הם מגיעים להסביר שהעמים שעומדים מולם, בני עמון ומואב והר סעיר, הנה הם גומלים עלינו לבוא לגרשנו מירושתך אשר הורשתנו. אלוהינו, הלא תשפוט בם, כי אין בנו כוח לפני ההמון הזה, הרב הזה, הבא עלינו, ואנחנו לא נדע מה נעשה, כי עליך איננו. וכל יהודה עומדים לפני אדוני, גם את הפעם, נשיהם ובניהם. חבר'ה, הפחד היה גדול. הם ידעו שאין עתיד, אין שום, ההמון הנורא הזה מגיע לחלות אותם. מי שלא יהיה עבד ומי שלא ירצח וכולי. ואז קם בחור מתוך ההמון, קוראים לו יחזיאל, ואני מדלג שוב, הייתה עליו רוח אדוני בתוך הקהל.
ויאמר הקשיבו כל יהודה ויושבי ירושלים והמלך יהושפט. כה אמר אדוני לכם, אתם אל תראו ואל תחתו מפני ההמון הרב הזה, כי לא לכם המלחמה כי לאלוהים. מחר רדו עליהם, הנם עולים במעלה הציץ, פה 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 הם עולים, ומצאתם אותם בסוף הנחל פני מדבר ירואל. חבר'ה, פה אנחנו נרד מירושלים, עבור את האזור של בית לחם, שקוע, נרד לכיוון ונפגוש אותם. ובכן, מתקדם הסיפור, ובעיקר אל תראו ואל תחתו. ואני מדלג ומדלג ומדלג, וקורה פה איזה דבר ניסי שאף אחד לא מבין את הסיפור, אבל במקום שהם יצאו והתקדמו למלחמה, הם רבים בינם לבין עצמם. אחים מוסלמים, חמאס, טאטאם, טאטאם, לא רוצה לדבר פוליטיקה, אבל בתכלס הורגים איש באחיו. ואז הם פשוט לא מצליחים להגיע להילחם למעלה. וישובו כל איש יהודה וירושלים ויהושפט בראשם לשוב אל ירושלים בשמחה, כי שמחם אדוני מאויביהם. ויבואו ירושלים בנבלים ובכינורות ובחצוצרות אל בית אדוני, ויהי פחד אלוהים על כל ממלכות הארצות בשומם, כי נלחם אדוני את אויבי ישראל, ותשקוט מלכות יהושפט, וינח לו אלוהיו מסביב. ובעצם זו התקווה שלנו, כי אין לנו שום פתרון אחר. אנחנו הפתרון של, איך אומר יונה, לא משיגים כלום כשיורים. ובכן, אנחנו גמרנו את ההגדה לפני יומיים בלילה, וקיבלנו בהבטחה, ברוך שומר הבטחתו לישראל, וההבטחה הזאת הולכת איתנו לאורך כל הדורות. תודה רבה.